איתכם? כמובן. מתרגשת? מתרגשת, לא פתאום. אז הופעה רגילה, אינטימית. ברור שאני מתרגשת, אני עוד רגע מתעלפת, מה יש לך? אתה יודע, ההופעה הזאת באמת רגע של פעם בחיים. אתה יודע את זה. גם אתם יודעים את זה, נכון? זה כמו שיש את הפעם הראשונה הזאת, כמו הנשיקה הראשונה, נניח. זוכר, כיתה ו'. כיתה ו'. יפה לך, יפה. פעם בחיים זה גם כמו שנולד לך תינוק. פעם בחיים, פעמיים, או שלוש. לא, די, יאללה, אל תתחפר. די, בוא נסתכל שההופעה שלנו היום היא באמת הופעה של פעם בחיים? או פעמיים, את יודעת. מה? הייתה לנו כבר אתמול. בסדר, אתמול זה אתמול, והערב זה ערב. והערב אנחנו שרים על הבמה, ונהנים, ואתה מוכן היום. האמת שאתמול היה מדהים. נכון. וגם הערב היה. ברור.